שלום לכם מכלכליסט TV, כאן בבניין הבורסה בתל אביב הסתיימה תחרות היצואנים הגדולים של המחר, ה-Export Excellence Award של כלכליסט, מכון הייצוא ו-DHL. אנחנו היינו בטקס. אנחנו צריכים להתמודד יחד עם המשבר הזה שנמצא לא בפתח, אנחנו נמצאים די בעיצומו, משבר שהוא לא פשוט ולא קל, ואנחנו מחויבים להכין ארגז כלים מאוד משמעותי, כי בסופו של יום מדינה קטנה כמו שלנו חייבת ייצוא גדול. אני מאוד מקווה שאנחנו לא נבחר בדרך הקלה של לכווץ המשק, אלא נאפשר לו את הכלים הדרושים כדי שהוא יוכל לצמוח. זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב מבחינתנו, ואני מאוד מקווה שהאיזונים יישמרו כדי שבאמת לא ניכנס למיתון. בקטגוריית התעשייה זכתה בפרס חברת קפיצי נורדיה. בקטגוריית מוצרי הצריכה זכתה חברת RGM תעשיות מזון ממגדל העמק המייצרת טחינה לייצוא. בקטגוריית הטכנולוגיה זכתה מזור רובוטיקה המייצרת רובוט המאפשר ביצוע ניתוחים אורתופדיים בגב. ובקטגוריית חביבת הקהל זכתה חברת התמרוקים שיק. הופתעת מהזכייה? לא, כי אנחנו עושים עבודה יפה, אני יודע שבסוף של דבר צריך לקבל תוצאות. קשה להיות יצואן ישראלי היום, כמה קשה? מאוד קשה היום לאור התחרות שקיימת בשוק ולאור השחיקה ברווחיות והעלויות של הייצוא, אם זה בהובלות, אם זה בשער הדולר, אם זה בעלויות הנוספות בשביל להגיע ליעדים האלה. מה אתה מציב לעצמך כיעד ככה להתפתחות? אנחנו ממשיכים בכיוון הזה, כי סך הכל כמו ששמתי לעצמי מטרה, המפעל חייב לעשות הרבה ייצוא, כי האוכלוסייה אצלנו אוכלוסייה קטנה, והיא לא יכולה לבלוע את כל הכמויות שאנחנו יכולים לייצר בארץ. קריטריונים שהנחו אותנו, בחרנו באמת בעסקים שהייתה בהם צמיחה משמעותית בתחום הייצוא, החל מאופנה, מצמיגים, מקפיצים ומתעשייה של רובוטיקה. אני חושב שזאת ישראל היפה, והם העסקים למעשה שמחוללי הצמיחה בישראל, כי רוב המשק שלנו בנוי על עסקים קטנים ובינוניים, יש כ-450 אלף, ולמעשה הם לא מקבלים מספיק ביטוי בכלכלה הישראלית. בחנו גם לראות האם באמת החברה, מה הפוטנציאל העתידי שלה. בחרנו להסתכל גם על היבטים של מי האוכלוסייה שהיא מעסיקה, בחרנו גם להסתכל על מוטיבים של חדשנות בשיווק, כך שבסופו של דבר עשינו איזשהו מכלול כולל של כמה וכמה קריטריונים שנתנו להם משקלות, וכל שופט ושופט בסופו של דבר נתן את הציון לכל אחד מהמרכיבים. עצה שלך לחברה? לעשות שיעורי בית לפני שמתחילים. לחשב מראש, להבין איזה מיסים צריך לשלם, כמה, מתי, איזה אישורים צריך מראש. לא צריך רק FDA, צריך גם אישורים בשביל המכס כדי להכניס את הסחורה לאותה מדינה. מי שעושה שיעורי בית מראש עובר את הכל בצורה חלקה. אמנם מדברים במשק על האטה, אולי אפילו על מיתון, אבל התחזקות הדולר בזמן האחרון נותנת ליצואנים מרווח נשימה. עד כאן מתחרות היצואנים הגדולים של המחר.